סוכריה לשבת פרשת כי תבוא בנושא כמה טוב שבאת הביתה. בשבת הקרובה, אחת אחרונה לפני שמתחדשת לנו שנה, אנחנו נקרא בבית הכנסת את פרשת כי תבוא שמתחילה בפסוקים האלה. והיה, כי תבוא אל הארץ אשר השם אלוקיך נותן לך נחלה וירשת וישבת בה. ולקחת מראשית כל פרי האדמה אשר תביא מארצך אשר השם אלוקיך נותן לך, ושמת ותנה, והלכת אל המקום אשר יבחר השם אלוקיך לשכן שמו שם. כזכור, משה רבנו עליו השלום עומד ונועם את נאום הפרידה שלו מהעם. זו צוואתו, זה מה שהוא מוריש להם, לנו. אלה המילים האחרונות, מראש חודש שבט עד יום מותו זין באדר, משה מודד את המילותיו במשנה התורה הזה, הלא חומש דברים. את מילותיו האחרונות, את הדברים הכי חשובים, שלא נשכח. להבדיל, אלף אלפי הבדלות, תמיד מזכיר לי את עצמי, יוצאת מהבית וחוזרת ומוודא, שלא ישכחו את רשימת ההוראות שלי. אל תשכחו לפנות מדיח, אל תשכחו לחבות את ההוראות המיותרים, ואל תשכחו לנעול את הדלת, ואל תשכחו שצריך להגיע שליח והכסף במגירה השמאלית של השידה, ואל תשכחו. כזה מין. משה רבנו, עליו השלום, מבקש להבטיח שבני ישראל לא ישכחו, שאת כל מה שיהיה להם להביא ביקורים לבית המקדש, זה הקדוש ברוך הוא שנותן להם מלכתחילה. למרות שזה הם אלה שהשקיעו את העמל הרב בעבודת האדמה, והזיעו, וירקו דם עד שראו את היבול שעבורו עבדו כל כך קשה, אסור להם לשכוח שאת האדמה הזו ברא הקדוש ברוך הוא. את האדמה הזו נתן להם הקדוש ברוך הוא, והוא גם זה שיקבע את כמות היבול שהאדמה הזו תניב עבורם, ולאו דווקא בקשר ישיר לעמל שהם השקיעו, אלא בקשר ישיר למצוות שהם ישמרו. משה רבנו שוב מעביר לעם את המסר, הרוחניות משפיעה על הגשמיות ולא להפך, וכדי שלא תשכחו את זה, הנה באה מצוות ביקורים שתזכיר לכם, והיה כי תבוא אל הארץ אשר השם אלוקיך נותן לך, נחלה וירשת וישבת בה, ולקחת מראשית כל פרי האדמה אשר תביא מארצך, אשר השם אלוקיך נותן לך, ושמת ותהנה, והלכת אל המקום אשר יבחר השם אלוקיך לשכן שמו שם. ואיך בדיוק תעשה המצווה הזו? כתוב במסכת ביקורים, משנה, כיצד מפרישים את הביקורים? יורד אדם לתוך שדהו, ורואה תהנה שביקרה, אשכול שביקר, רימון שביקר, כושרת בגמי, ואומר, הרי אלה ביקורים. מה זה אומר? זה אומר שאדם יורד לשדה, כמו שהוא עושה כל יום, והוא רואה פתאום את התאנה הראשונה שיצאה לו מהעץ, או את האשכול הראשון שגודל לו על הגפן, או את הרימון הראשון שגדל לו על העץ. הוא לוקח איזה חוט וקושר כדי לסמן שזה הביקורים, זה הראשון. את זה צריכים להביא לבית המקדש. ומבאר הרב הקדוש רבי אלימלך מליז'נסק, זכרו יגן עלינו, הלא הוא הנועם אלימלך, שהאדם היורד לתוך שדהו אחרי שעמל ועבד כל השנה בשדה בזיעת אפיו, ואתה, כאשר זכה כבר לראות תאנה שבקרה, הרי הדבר החביב עליו ביותר, ומתלקחת בו תאווה עזה לחטוף ולבולעה בעודו בכפו. הוא מתאר תמונה מדהימה, של האדם שיורד לשדה אחרי שעבד כל כך קשה וסוף כל סוף הוא רואה פרי לעמלו שהוא כל כך שמח עם זה וזה כל כך חביב עליו הדבר הזה מכיוון שהוא עבד על זה כל כך קשה והוא מאוד מאוד רוצה לאכול זה מתלקחת בו תאווה עזה לאכול אותו מיד וברגע הזה שלמענו עמל כל השנה הוא עוצר בעדו וקושר עליו גמי ומייחדו להשם יתברך למצוות ביקורים. ברגע הזה, ברגע של התאווה הגדולה הזו, דווקא עכשיו הוא מתאפק, הוא עוצר את עצמו וקושר עליו חוט ואומר זה לקדוש ברוך הוא, זה עבור מצוות ביקורים. הוא מעלה אותו כל הדרך לירושלים. הרי זו מצווה יקרה וחביבה מאוד לפני השם יתברך, שמסר להשם יתברך את הדבר החביב והיקר לו ביותר, בו השקיע את כל המעל חייו. למה המצווה הזאת כל כך חשובה לקדוש ברוך הוא? מסביר לנו הנועם אלימלך, מכיוון שהבן אדם מוסר לשם יתברך
את הדבר החביב עליו ביותר, היקר לו ביותר, בזה, את זה שהוא השקיע בו את כל כולו. וזה, אומר רבי שלום נוח פרזובסקי, זכרו יגן עלינו, הנתיבות שלום, משמעות הלשון, ולקחת מראשית, איך שכתוב בפסוק, ולקחת מראשית כל פרי האדמה, אומר הנתיבות שלום, זה המשמעות של ולקחת מראשית, שכל דבר הראשית הוא החלק החשוב והחביב ביותר אצל האדם, כל דבר שהוא הראשון, שהוא הביקורים, הדבר הראשון שלו, הוא החלק הכי חשוב והחביב אצל האדם, ואת החלק הזה צריך היהודי למסור להשם יתברך, את האהוב והחביב עליו ביותר. כמה זה קשה לתת דווקא את הדבר הזה, את הראשון הזה, זה שהכי הכי, סוף כל סוף אני רואה פרי לעמלי, ואת זה אני צריכה לקחת, ואני לא יכולה להשתמש בזה, אני צריכה לתת את זה. וכדי להדגיש כמה המצווה הזאת חשובה ועיקרית ומהותית, הוא ממשיך ומסביר. ולכך, בזכות מצווה זו נברא כל העולם. אתם שומעים? זה מה שאומר הנתיבות שלום. בשביל מצוות הביקורים נברא כל העולם. כאמור, שתכלית הבריאה נתבע הקדוש ברוך הוא שיהיה לו דירה בתחתונים. הרי דיברנו על זה בהרבה מאוד שיעורים, שתכלית הבריאה של העולם זה שהקדוש ברוך הוא ביקש לחבר את העולם העליונים, את העולמות העליונים עם העולם שלנו, העולם התחתון, קוראים לזה דירה בתחתונים. ושבתחתונים, בעולמות התחתונים, העולם התחתון שלנו, יקריבו להשם יתברך את החביב ביותר שנפשם קשורה בו. וזה מתקיים מצוות ביקורים. זאת המצווה, להקדיש לקדוש ברוך הוא פה, בעולם הזה, את הדבר הכי חביב, להתאפק ולתת לו את הדבר הכי טוב, הכי חביב. ואם כי מה ערך יש למה שהוא נותן, אחרי יחד עם זה הוא מקריב חלק מליבו להשם יתברך במסורת החביב עליו ביותר. זה שהבן אדם נותן לקדוש ברוך הוא את הביקורים, זה לא סתם הפרי הראשון של האדמה, של הגידולים שלו, אלא מכיוון שהוא נותן לו את הדבר שהוא כל כך חביב עליו, הוא כל כך אוהב אותו, הוא כל כך רוצה אותו, הוא בעצם נותן לקדוש ברוך הוא חלק מהלב שלו, כן? וזו תכלית הבריאה. כמו שכתוב בספר הקודש, בתורה הקדושה, על הפסוק, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. הוא מדגיש את המילה הזאת. בדבר שהוא אצלך מאוד מאוד יקר וחביב מאוד. בו, בדבר הזה, תקיים את ואהבת את השם אלוקיך ותמסרהו להשם אלוקיך. וזאת קיימו מביאה ביקורים. איזה מצווה ענקית זאתי. הנתיבות שלום מלמד אותנו שבכל פעם שבן אדם עוצר את עצמו מלאכול את הפרי הראשון שהניבה העבודה הקשה שלו והזמן הרב שהוא השקיע רק כדי לתת אותו לקדוש ברוך הוא, או אז הוא לא רק מקיים מצווה, את מצוות ביקורים, והוא לא רק מקיים את מצוות ואהבת, גם זו מצווה מהתורה, אלא שהוא תורם להשלמת תכלית הבריאה כולה. הרי כל מהותה של כל מצווה הוא לצוות, מלשון צוות, צוותא, יחד, בין האדם לקדוש ברוך הוא. אבל כאן, במצוות ביקורים, יש שלמות של צוותא, של שיתוף פעולה בין האדם לבורא עולם. כל מה שמניבה האדמה שהתגלתה כשנקבו המים בבריאה, כן, חוזר בחזרה לבורא עולם על ידי נזר הבריאה מן האדמה הזו, האדם, אבל לא סתם אדם, האדם היהודי. אז בואו נוריד את התורה הגבוהה הזאת לחיים של היום יום שלנו. ובואו נשאל, בשביל מה אנחנו יוצאים כל יום לעבודת יומנו? תשובה ברורה לכל בר דעת, להתפרנס, הרי בן אדם חייב להתפרנס. ובשביל מה צריך בן אדם להתפרנס? נו באמת, הרי זה ברור. בשביל שיהיה לו לחם לאכול ובגד ללבוש וקורת גג לו ולבני ביתו. ולמה זה כל כך חשוב לנו לדאוג בכזאת צורה למשפחה שלנו, לילדים שלנו? אני יודעת שבטח תכף תשאלו אותי, מה זה כל השאלות האלה? אנחנו לפני ראש השנה, לא לפני פסח, מה זה כל השאלות פסח האלה? אבל אני שואלת בכל זאת כדי שנבין, כי זה חשוב. חשוב לנו לצאת לעבוד, להתפרנס, לא רק כדי לשרוד, ולא רק כדי שיהיה לנו איפה לגור ומה לאכול, אלא בגלל שאנחנו אוהבים מאוד את המשפחה שלנו, וכל מה שאנחנו רוצים זה להיטיב איתם, עם בני הזוג שלנו, עם הילדים שלנו. אנחנו רוצים שיהיה להם טוב, אנחנו רוצים שהם יהיו שמחים, שהם יהיו מאושרים. ובן אדם כשיש לו כל מה שהוא זקוק לו באמת, אז הוא שמח ומאושר.
אממה, אפילו שאנחנו מפרנסים הכי טוב שאנחנו יכולים, הרבה פעמים את החלקים הכי טובים שלנו, את הביקורים שלנו, אנחנו נותנים דווקא לאחרים בעבודה מחוץ לבית. ובבית, דווקא בבית, שם אנחנו נותנים דרור לחלקים הפחות טובים שלנו. ובמקום לתת את המיטב שבנו, את הביקורים שלנו, קודם כל לבני הזוג והילדים, אנחנו משאירים להם את הבררה. אנחנו מתלבשים יפה, מתבשמים ומתייפים בבוקר לצאת לעבודה, ובבית עולים על בית. אנחנו בפועל נותנים לאחרים ליהנות מהמראה הנעים שלנו ולא לבני ביתנו. אנחנו אדיבים ונחמדים לעמיתים בעבודה ולאנשים אפילו זרים שאנחנו פוגשים במהלך היום שלנו, וכשאנחנו מגיעים הביתה אנחנו מתלוננים על היום הקשה שהיה לנו ועל האנשים האחרים שלא היו מספיק נחמדים אלינו. אנחנו סולחים לאנשים אחרים על הטעויות הקטנות שלהם, כי אנחנו מבינים שהם לא עשו את זה בכוונה, אבל כשאנחנו נכנסים הביתה הטורים ישר עולים על הילדים ועל הבני זוג שלנו, על הילקוטים הזרוקים בכניסה, על הכיור המלא כלים, על הפח השפע המלא שכאילו חיכה רק לנו שנגיע ונרוקן אותו, כאילו לא עבדנו מספיק קשה כל היום. אז במקום לתת לאנשים הכי חשובים לנו את המיטב שיש בנו ולנו, אנחנו נותנים אותו לאחרים. במקום לתת את הביקורים שלנו, את הכי מובחר שלנו, לאנשים שאנחנו הכי אוהבים בכל לבבנו ובכל מעודנו, אנחנו נותנים אותם לאחרים. והפרשה שלנו ומצוות הביקורים בא ללמד אותנו לזכור מה חשוב, או נכון יותר לזכור מי חשוב. אז נחתום בסיפור יפה שאני לא יודעת את המקור שלו, שמספק לנו עצה נהדרת איך לא לשכוח לזכור מה ומי הכי חשובים לנו. לסיפור הזה קוראים עץ הצרות. פעם אחת כשעסקתי בשיפוט של בית חווה ישן, שכרתי את שירותיו של אינסטלטור שיטפל בכל ענייני הצנרת של הבית שלי. אחרי שסיים את יום העבודה הראשון שלו, יום קשה ומתיש, יצא אל האוטו שלו וראה שיש לו פנצ'ר, בעברית תקר. לא נעים, חשבתי לעצמי, אחרי יום כזה הוא צריך לתקן פנצ'ר, אבל הוא עשה איזה צ'יק צ'ק. כשסיים נופף לי בידו לשלום ונכנס לתא הנהג של הטנדר שלו. ניסה להתניע וכלום. המנוע שבק חיים. איזה ביש מזל. הרגשתי ממש לא נעים בשבילו. מיד יצאתי לו טרמפ הביתה. כשהגענו אליו הביתה, הוא הזמין אותי להיכנס ולהכיר את משפחתו. בעודנו פוסעים על השביל אל עבר דלת הכניסה של הבית, הוא עצר לרגע ליד עץ קטן בצד השביל ונגע בקצות העלים שלו בשתי ידיו. על מפתן הבית, שנייה לפני שפתח את הדלת, חל באיש שינוי מדהים. פניו המיוגעות אורו בחיוך רחב ושמח, הוא חיבק את שני ילדיו והניף אותם באוויר בהליצות ונתן נשיקה אוהבת לאשתו. לא יאומן שהאיש קשה היום הזה, שאני עד לעבודה המתישה וליום הנורא שעבר עליו, התמלא בכל כך הרבה חיוניות ומרץ ושמחה כשנכנס הביתה. בתום הביקור, לאחר שביליתי במחיצתם שעה נעימה, הוא ליווה אותי החוצה אל מכוניתי. עברנו ליד העץ שבצד השביל, והייתי כל כך סקרן שלא יכולתי להתאפק. שאלתי אותו, מה זה היה הקטע עם העץ? זה מאוד פשוט, הוא ענה לי. העץ הזה הוא עץ הצרות שלי. אני יודע שבסוג העבודה שלי זה בלתי נמנע שיהיו לי צרות ובעיות וקשיים. אבל דבר אחד בטוח, הצרות האלו לא שייכות למשפחה שלי, לאשתי, לילדים שלי. לכן כשאני בא הביתה, אני פשוט תולה את כל הצרות של אותו יום על העץ, ומבקש מהקדוש ברוך הוא שיתפל בהם. ואז למחרת בבוקר כשאני יוצא מהבית, אני ניגש לעץ ולוקח מעליו את הצרות שנשארו שם. ואתה יודע מה? ממש מפליא. אבל כשאני ניגש לעץ בבוקר להוריד את הצרות ממנו, תמיד יש עליו הרבה פחות צרות ממה שזכרתי שתליתי בלילה הקודם. אז אני מציעה לכל אחד ואחת מאיתנו לשתול עץ צרות בכניסה לבית. ואני מברכת בברכת שנה טובה מתוקה וכתיבה וחתימה טובה לנו ולכל עם ישראל, שתהיה לכולנו שבת שלום ובורך. דבר התורה הזה מוקדש לרפואה שלמה בגוף ובנפש של מרים אינסה בת לאה ושל אמיליה בת אסתר, ולזכות גל יצחק בן סמדר וניקול מרים בת שרה, שיזכו לזרע בר קיימה. רפואה שלמה לכל חולי ישראל. שבת שלום ומבורך.